שלום לכולם, בהרצאה הזו נלמד על מטריק. מטריק זה מחיר ליעד ש-OSPF קובע, איך הוא הגיע לספרה 3, איך הוא הגיע לשתיים, מה זה המחירים האלו, ואיך אנחנו כמנהלי רשת יכולים להשפיע על זה ולשנות את הניתוב של OSPF. נניח אני מעדיף שאלך בקו מסוים, ואני רוצה להשפיע על המטריק הזה, על המחיר ליעד הזה, כדי לתעדף מסלול מסוים. אז איך OSPF הגיע לספרה 3 כאן? והתשובה היא מאוד מאוד פשוטה, הוא סופר את רוחב הפס המצטבר עד ליעד. הוא מסתכל על כרטיס רשת שדרכו יוצא הפקט, נניח אצלנו זה ג'יגה, והוא נותן ציון. במקרה שלנו לכרטיס ג'יגה הוא נתן ציון אחד. אז יוצא מפה פאקט ליד 10.440, עובר דרך כרטיס רשת הזה, מקבל מחיר אחד. אחרי זה עובר דרך הכרטיס רשת הזה, מקבל עוד אחד, זה אומר כבר שתיים. ועובר דרך כרטיס רשת הזה, ומקבל ציון שלוש. ככה OSPF הגיע פה לשלוש. דרך אגב, אם אני אבוא לכאן... והדליק את הרגל ג'יגה 002, אני אעשה לה no shot down, אתם רואים זה נדלק, ונקפיץ את הזמן קדימה, תראו מה יקרה עכשיו בטבלת הניתוב, ובוא נגיד לו להראות רק OSPF כדי לחסוך מקום במסך, אנחנו נראה שהיעד עשר ארבע פתאום יודעים להגיע אליו במחיר של 2. לפני כן היינו יכולים להגיע ל ארבע במחיר של 3, ועכשיו אנחנו מגיעים במחיר של 2. למה? כי פתאום יש לנו דרך קצרה יותר. אנחנו יכולים לצאת מכאן, זה כרטיס ג'יגה אז יש לו מחיר של 1, ואחרי זה לצאת מכאן ולהגיע ליעד שלנו שזה הרשת הזאת. אחד ועוד אחד יוצא לנו 2. OSPF יודע את כל מה שאנחנו רואים כאן, יש לו מפה מלאה של כל הרשת, והמסלול הזה קיבל מחיר של 2, המסלול הקודם היה במחיר של 3. ולכן במקום ללכת בדרך הישנה, דרך 10.1.1.2, אנחנו הולכים בדרך חדשה, דרך 10.3.3.2 ואם נכבה שוב את האינטרפייס הזה, את הכרטיס רשת הזה, ננתק כבל, נעשה לו שאט דאון, לא משנה מאיזה סיבה, תראו מה יקרה לטבלת הניתוב, אנחנו במיידי עוברים לדרך חילופית במחיר של 3. במקום מחיר של 2 ליד עוברים למחיר של 3 ליד השאלה אם אני יכול להשפיע על זה כדי לגרום לנתב לבחור משהו. והתשובה היא כן. בואו נראה איך עושים את זה. נניח אני רוצה לשנות את המחיר ליד הזה, את השלוש הזה, אז השיטה הראשונה היא פשוט מאוד לקבוע מה יהיה מחיר של החיבור הזה. אמרנו שהג'יגה שלי קיבל אחד, והג'יגה הזה קיבל עוד אחד, והג'יגה הזה קיבל עוד אחד. אז סך כל שלוש ג'יגות היו בדרך, שלוש פעמים אחד, אז יצא לנו פה שלוש. בואו ניכנס לאינטרפייס מסוים, נניח ל... לא... גיגה 0.01 ולפני שאני משנה אותו אני רוצה להראות לכם בדו שואו איי פי אוספי אף אינטרפייס גיגה 0.01 אני מסתכל בשואו בתוך אוספי אף איך הוא רואה את האינטרפייס הזה אני מציץ בתוך אוספי אף ואני רואה שהוא רואה את האינטרפייס את הכרטיס רשת הזה עם המחיר של 1 ואני יכול להגיד לו שהכרטיס רשת הזה יש לו מחיר של נניח 10. עשיתי מחיר 10, סתם, כי בא לי שהמסלול הזה יהיה פחות עדיף ממסלול אחר. אני סתם נותן לו cost יותר גבוה, ואנחנו רואים שעכשיו ה כאן נהיה 10. איך זה משפיע על טבלת הניתוב? נעשה do-show IP route ונראה פתאום שהיעד 10, 4, 4 0, שהיה 3, נהיה 12. איך הוא נהיה 12? כי זה 10, נכון? שינינו לזה מחיר. זה נשאר 1, זה 11 וזה עוד 1, 12. עכשיו תשאלו אותי, מה זה משנה לך ששינית את זה ל-12? איך זה בדיוק השפיע על טבלת הניתוב שהמספר פה השתנה? והתשובה היא מאוד מאוד פשוטה. לפני השינוי, בואו נחזיר שנייה חזרה את המחיר ל-1 ונדליק את האינטרפייס כאן, אינטרפייס גיגה 0.0.2 no shut down נקפיץ את הזמן קדימה כאן למטה ונראה את טבלת הניתוב כשהכל עובד תקין. ואנחנו יכולים לראות שלרשת 10-2, אתם רואים ל -10, 10 10 2 אנחנו מגיעים דרך 10-1-1-2 במחיר של 2. עוד פעם, אנחנו עם ינאטב הזה יוצאים לכאן במחיר של 1 ומגיעים לכאן במחיר של עוד 1, סך הכל 2. זאת אומרת אנחנו תמיד נלך דרך הקו העליון. עכשיו, כשאני כותב את הפקודה הזאת בתוך האינטרפייס, מעלה את המחיר ל-10, פתאום ליד 10.2.2.0 אנחנו לא הולכים מכאן, למרות ששום דבר לא נפל. פשוט שינינו את המחיר, ובמקום ללכת מכאן, מלמעלה, אנחנו הולכים מלכן.